בוקר טוב! שיער בהפתעה יוצא לדרך, והפעם עם יעל, היא מיילדת, היא נראית בת 12, ואנחנו הולכים להפוך אותה להיות מגניבה. אז עד שהיא תיילד עוד צאצאים מגניבים וחמודים, היא תהיה עם קצת שיער, אתם יודעים איזה שיער, נכון? צבעוני כזה, אחר כזה, אבל תראו איזה אורך. הפעם אני הולכת להשתולל. זה הולך להיות קשוח. אני מזהירה אתכם. רוצה להגיד משהו לפני? שיער בהצלחה. רוצה להיפרד ממנו? כי הוא לא הולך להישאר שם. ביי יוז! שלום. אתם מוכנים? אני מוכנה. טוב, אז השלב מאחרינו, מיקמתי כבר את האזור שאני רוצה. כמו שאתם זוכרים, היה פה ארוך, ממש ארוך. ואלו הצבעים שנבחרו. אני אראה לכם קצת, יש כאלו, וכאלו, וכאלו, ואפילו כאלו. היא אמרה לי שהיא מאוד אוהבת צהוב, רק שתדעו. אז תכף נראה מה הולך להיות פה. ביי. טוב, אז זה מאחרינו, אני כבר אמרה לכם. 1, 2, 3, 4, 5, 6. הולה! אתם זוכרים את זה? תראו. תראו מה הולך פה. רגע, אני אתן לכם סיבוב. יש פה מיליון, מיליון חברים חדשים, והיא מתה לראות. ממש, היא תכף יולדת פחות או יותר. סתם, סתם, אנחנו מציקים לה, היא מיילדת, אז הנה, אנחנו נותנים לה. תראו, תראו מה הולך. די, זהו, אני לא אעשה לה את זה. מה את אומרת, אני אוריד? לא, אני לא. טוב, נו, יאללה. 3-4. רגע, אבל איפה הצבעים? זה מה שמעניין אותה הצבעים, אתם מבינים? הורדתי מטר שיער, אבל מה שמעניין אותה זה איפה הצבעים. אז יש כחול, ויש מג'נטה, ויש סגול, רגע, ופה יש כחול, וטורקיז, וסגול. יופי. בקיצור, תהי סיבוב, תראי להם, תראי להם, תראי להם, רגע. יופי. וואי, תקשיבי, זה מדהים לך. אוהבת? מושלם. טוב, אז בשביל פעם ראשונה הצלחתי גם לגזור לה, גם לעשות לה פוני, גם לעשות לה צבע, צבעוני עוד. אז שיער בהפתעה שמח. איזה יופי, זה תראי לי שני. ביי, שאני אתן לה להמשיך להתלהב.